כולנו יחד כי ניתן להתמודד עם החרם הערבי. אני רוצה כעת לבקש מכולכם, אנא קומו וקבו את האורות עכשיו. רשות השידור בקריסה, אבל שום דבר לא קורה. זה העסק הפרטי של מישהו, 820 מיליון שקל? אנחנו רוצים לראות לאן הולך הכסף. הוא לא מפחיד אותי, אני משתין עליו, שהשתנתי עליו כל הדרך. רוצים תמורה! שני אלה רוצים להעביר חוק. איזה חוק? חוק שיפריד בין הפוליטיקאים לרשות השידור. אין מצב. את מי זה מעניין שנלחם במושחתים האלה? אתה כמו איזה דון קישוט. בחור ב-35, כל פוץ יש לו אוטו טרנט, גם זה אין לך. זה כמו לטפס על קיר עם גריז, אתה מבין? מה שווה כל המלחמות האלה שאתה עושה, אם אין לך זמן לראות את הילדה שלך?